מכבי ראשון סיימה את החיסרון המספרי של האס, ומסירה נהדרת לגול של קארצ'יץ'. שמע, קארצ'יץ' בינתיים שני אסיסטים. יש כבוד. וגולץ עם שני שערים. קארצ'יץ' רואה משחק, רואה מגרח. ראשונה, גולץ. גרה מנסה לפתוח, קארצ'יץ'. מכניס כדור גדול לגרה, איזה שער, איזה אסיסט. כפיים לקארצ'יץ', שלושה אסיסטים. עובד יופי עם הפיבוט, עובד עם פינה, תשמע, באמת כבוד. כבוד, כבוד גדולות שלו. שיא של מכבי. בעיצומה של ריצת 2-0. גולץ, קארצ'יץ', כובש משום בעיה. שאתה יוצא עם שניים קדימה, שאתה יוצא עם שניים קדימה, הארבעה שנשארו... אמרתי לך, הצ'ופט הזה לא בא לי טוב. כן, הוא שרק בזמן. ו... שער טוב של קופץ'. קארצ'יץ' עם השני שלו. טוב. וזה מה שנקרא בנחיתות מספרית, חוזרים לעצר שבע. והם שוב עושים את זה בנחיתות מספרית. 25 דקות, מה שנקרא אשדוד עם שבעה שלו, זה מטר ותשעים. כל מה, הוא דולפין. אבל זה כדורים שאתה מוכר עליהם בסיום. הנה, הנה כדורים של קארצ'יץ'. נתרון סיר. חצה לסיים מחצית ראשונה טובה מאוד עבורה, עם מקדמה למחצית השנייה. הפועל אשדוד לא במשחק. מרזיקים אותם על חד ספרתי. את הפועל אשדוד במחצית הזו. מרקוטיץ' וקארצ'יץ', וכובש שער לחיבורים. בואנה, קארצ'יץ'. לוהט, ארבעה שערים. חצי גדולה. חמישה שערי יתרון, שוב. מכבי ראשון קובעת כאן יתרון מול הפועל אשדוד. ועדכון נוסף של אלון סגל דובר איגוד. אני לא מקלט לכל הגויים פה. וזה קופץ ל-18-11 עוד מעלים שער שני במשחק הזה. יובל ראש יישב בחוץ לעוד 20 שניות. עכשיו סטופ בהגנה. ניסיון של דדי פרץ לצאת גבוה, והנה מגיע רוזנטל. וליוני רוזנטל בראש שלושה שערים במשחק הזה. תפוקת הפינות של מכבי ראשון הרבה יותר משמעותית קופמן מאשר תפוקת הפינות. רותם סגל על המגרש במכבי ראשון לציון, קארצ'יץ', כדור טוב, ופרידמן מגיע נעצר אצל אפיק לוי, קארצ'יץ' מתקן. לפחות אם השוער מנסה, שיעשו ריבאונד. אף אחד לא עוזר לו. שוער מתאמץ, אין עזרה. דו ספרתי למכבי ראשון לציון. סגל. הנה התנועה של קארצ'יץ', מכוון לרחוק, זורק לקרוב. איוון קארצ'יץ' עם שישה שערים במשחק המבקיע המצטיין. קארצ'יץ' בקלות. שבעה שערים של איוון קארצ'יץ'. עוזרים מפסק הזמן של סער פרנקל. נזכיר, רמת השרון ניצחה במוקפי 33-30, הרצליה מובילה 14-7 על הפועל רמת גן במחצית הראשונה, 14-9 רחובות אסה מובילה על נס ציונה 14-9, רחובות והפועל ראשון בשוויון 10, ממש כמונו, על סף סיום המחצית הראשונה.